אין יותר חג יהודי שורשי מיום העצמאות. יום העצמאות זה צמח רק לפני 67 שנה. זה נכון. אבל מה קרה ביום העצמאות? בן גוריון הכריז מדינה. עלינו לארץ, נהיינו עצמאים, לא משועבדים תחת אומות העולם, לא מפוזרים על כל הגלובוס. עובדים את האדמה, מצמיחים. אם תפתחו את ספר ישעיהו, את ספר ירמיהו, את ספר יחזקאל, את הושע, את עמוס, את צפניה, את מיכה, את רעז... אפילו את משה רבנו בתורה. תראו שזה החלום שלהם. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם יקחך, והביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, והיטיבך, והרבך מאבותיך. המהפך הזה, שהיינו עם כזה מחדן אולי, לא יודע איך לקרוא לזה, ודאי לא יודע להילחם, לעמוד על נחשו, ככה היינו 1900 שנה, התהפכנו. פתאום הפכנו להיות עם, אם הולך אתכם קוממיות, נשארנו טיפה את הגב, פתאום התחלנו ללחם על החיים שלנו. תחת אשר הארץ הייתה שממה, נתנה ארץ פריה, ואתם, הרי ישראל, ענפיכם תישאו, פריכם תיתנו, לעמי ישראל כי קרבו לבוא, הנה, זה קורה. אין לנו חג יותר מיישם את מה שכתוב בכל דברי הנביאים, כמו יום העצמאות. היה מלך בעם ישראל, קראו לו חזקיהו, שהגמרא מספרת שהקדוש ברוך הוא אמר, הוא כזה מלך טוב, כזה רציני, בוא נעשה אותו משיח. אבל חזקיהו לא היה יודע לומר תודה. לא יודע לשיר להשם. כמו דוד היה שר להשם, חזקיהו לא ידע. החוסר היכולת להגיד תודה, הוא פשוט נפסל מלהיות משיח. זה אומר משהו. זה אומר שאם אנחנו רוצים באמת להמשיך להתקדם לימות המשיח, אנחנו חייבים לומר תודה. לא בושה להתרגש מהמדינה. אפשר להתרגש, כן. אפשר גם לאהוב אותה. כן, לאהוב את המדינה, מה יש? קצת רגש, קצת לב, קצת אהבה.